יש לא מעט פרוצדורות רפואיות שהן לא נעימות. כדי להקל על הכאב אפשר לתת טשטוש, לא על ידי מרדים, אלא על ידי הרופא המטפל. בואו ננסה לשמוע עוד פרטים מפרופסור טיבריו עזרי, שהוא מנהל מחלקת הרדמה בוולפסון. שלום לך פרופסור עזרי. שלום. מהו תהליך טשטוש? קודם כל, טשטוש זו דרגה, נקרא לזה, יותר שטחית של הרדמה, שכוללת מתן תרופות שיקלו על הכאב של המטופל בזמן פרוצדורה. יקלו לא רק על הכאב, אלא גם על האי נעימות ועל האי נוחות של הפרוצדורה. מתי משתמשים בטשטוש ולא בהרדמה מלאה או הרדמה מקומית? הסיבה העיקרית שלא משתמשים בהרדמה מלאה או הרדמה מקומית, מכיוון שהרדמה מקומית לא תמיד מספיקה, היא לא מנתקת מבחינה רגשית את החולה מהאי נעימות מצד אחד, מצד שני הרדמה כללית לא נותנים כי אין מספיק מרדימים שיבנו את ההרדמות הכלליות לכל האוכלוסייה בשביל הפרוצדורות האלה שהזכרנו או שנזכיר. ודבר שני, להרדמה כללית יש הרבה יותר סיבוכים. אוקיי, אז בעצם מה ההבדל בין טשטוש להרדמה מקומית? אני מבינה שטשטוש גם מנתק רגשית את הפציינט? הטשטוש הוא מנתק רגשית את הפציינט, מכניס אותו לסביבה נינוחה. הטשטוש גם מקטין את הכאב. אם כי אפשר גם, יש מצבים שמשלבים הרדמה מקומית עם טשטוש. לשם סוג הרדמה זה נקרא טשטוש עם תוספת של הרדמה מקומית. תן לי דוגמה לפרוצדורות רפואיות שבהם עושים טשטוש. אז יש מגוון רחב של פרוצדורות בבית חולים ומחוצה לו, כמו למשל כל הפרוצדורות של האנדוסקופיות, של גסטרו, כמו קולונוסקופיה, גסטרוסקופיה, פרוצדורות של ביופסיות שונות, בניתוחים פלסטיים, ביופסיות בניתוחי עור, פרוצדורות של ביופסיות בריאה, צנתורי לב, השתלת קוצבים, ביצוע אקוקרדיוגרפיה דרך ושת ואין ספור פרוצדורות אחרות, כמו למשל בילדים, רוב הדברים הכואבים או לא נעימים מתבצעים בטשטוש, ניקור, אוזן, לקיחת נוזל מחוט השדרה, הגזרת שברים אפילו קטנים, תפירת צעים, מגוון רחב ביותר. ואיך עושים את הטשטוש הזה? זה חומר שנושמים כמו בהרדמה או שמוחדר לבריד? יש כמה שיטות של טשטוש, אבל קודם אני רוצה שתבין, שהציבור יבין מהו הליך הטשטוש. זה אומר שאנחנו מזריקים תרופה ומעבירים את החולה ממצב של ערנות מלאה למצב של רוגע עד כדי מצב של שינה שממנו ניתן להעיר אותו, או במגע קל או בקול או במגע של כאב, אך לעולם לא נגיע למצב של הרדמה כללית, ממנה אי אפשר להעיר את החולה על ידי גילוי כאב אפילו. אז קודם כל אפשר לתת את הטשטוש או דרך בריד או דרך גז שנקרא גז הצחוק או נייטרוס אוקסייד או שילוב של שניהם. הכל תלוי בניסיון במרכאות המטשטש, או כמו שאומרים בשפה רפואית הגורם, הרופא שעושה את הסדציה, כי
כי פשטוש זה סדציה בשפה רפואית, יכול להיות שהחולים ישמעו את זה בתור סדציה, ויכול לתת תרופה מסוימת דרך ורית מכמות כזאת שתגרום רק לרוגע קל או שינה קלה, ואז זה פשטוש עמוק, הוא מצריך הרבה יותר תשומת לב, כי ההחלקה לכיוון הרדמה כללית היא מאוד קלה. צריך לראות את השלבים האלה כשלבים שהם מתגלגלים, ומי שלא מתמצא או לא מומחה בפשטוש, הוא יכול להגיע לשלבים מאוד מסוכנים. לכן זה מפתיע אותי שב-2011 משרד הבריאות נתן אישור לכל מי שעובר את ההתמחות קטנה בתחום לתת את הטשטוש הזה, ולאו דווקא לרופא שעבר הכשרה ארוכה בתחום הזה. אז קודם כל, משרד הבריאות מסתכל על המצב על פי דרישת הציבור. תחשבי, והמצב הזה הוא בכל העולם, לא רק אצלנו, תחשבי שכל מי שזקוק לביופסיה היה מבטל או דוחה את הביופסיה בגלל שאין רופא מרדים, ואת יודעת שאחד מהבעיות ברפואה זה חוסר ברופאים מרדימים, ולכן משרד הבריאות משתדל למצוא פתרונות חלופיים לארגן את הנושא הזה ברמה ארצית תוך כדי מתן או הנחיות כדי לגרום להכשרה כמה שיותר מבוקרת של האוכלוסייה של רופאים שהם לא מרדימים ושיעסקו או עוסקים בסדציה או בפשטוש. כן. תגיד, עם פשטוש מרגישים את הכאב? צריך להבין שפשטוש הוא דבר שהוא לא הרדמה כללית, אז יכול להיות שירגישו איזושהי אי-נוחות קלה, יכול להיות. כמו את רופא שיניים, עד שמזריקים את חומר ההרדמה המקומי, זה קצת כואב, גם אחרים לפעמים מרגישים לחץ. אי אפשר להבטיח, למרות שאפשר לעשות את הטשטוש בצורה מאוד מקצועית, אי אפשר להבטיח ב-100% שחוסר תחושה הכאב יהיה בדיוק זהה כמו בהרדמה כללית, כשהחולה באמת מנותק מכל גירוי קיצוני. אז אם אני הולכת עכשיו לרופא פרטי שמציע לי לעבור את הפרוצדורה הרפואית שאני זקוקה לה באמצעות טשטוש, מה אני צריכה לבדוק כדי לוודא שהוא באמת יכול לעשות את זה, שיש לו את ההכשרה לכך? שאלה מאוד טובה. בגלל שהרבה פעמים החולה לא יודע למי הוא הולך. הדבר הראשון שהוא צריך לשאול זה מה הוא יעבור, איזה סוג טשטוש בגדול. אם יגידו לו זה סוג טשטוש עם חומר שנקרא פרופופול, אז זה סימן שאלה גדול והוא לא צריך להסכים לזה. כי פרופופול זו תרופת הרדמה, וטווח הבטיחות שלה נמוך מאוד בידיים שהם לא מרדימים. זאת תשובה אחת, או שאלה אחת שהוא צריך לשאול. שאלה שנייה, לא פחות חשובה, האם לצוות יש הכשרה לביצוע סדציה או טשטוש? הצוות חייב להיות שני אנשים, זה עוד שאלה שהוא צריך לשאול. לא זה שעושה את הפעולה, הוא גם ירגיח על החולה, הוא לא יכול, הוא צריך שיהיה לו איש צוות מוכשר שירגיח על החולה כמו שמרדים מרגיח כל הזמן, והחירוז מבצע את הכירוגיה. אין דבר כזה שהחירוז עושה גם הרדמה. כנ"ל לגבי טשטוש, מי שמבצע את הקולונוסקופיה הוא לא יכול לשים לב לכל הסימנים החיוניים של החולה. זו שאלה שנייה, מהי הכשרה? הכשרה היא, ויש לו זכות לדרוש לראות מיירות גם לחולה, הכשרה היא מעבר קורס פשטוש או קורס סדציה רסמי ומעבר קורס אחיה. והשאלה השלישית היא האם לרופא שעושה את הפעולה ולעוזר שמגיע יש להם ציוד מתאים במקרה שקורה משהו. הציוד המתאים הזה זה ציוד לניטור
שחובה שיהיה, וציוד להחייאה. אם אחד מהשאלות הם לא בסדר, אוקיי, תודה לכם.